טוב, אז נתחיל עם השאלות של הפרויקט. This is my life in a day. Ron asked 3 questions. So now the first one. I changed the order. שיניתי את הסדר. ודווקא השאלה הראשונה שאני אעלה עליה זה What make you fear? מה מפחיד אותך בעברית? הכי מפחיד אותי זה למות. לא הסיטואציה עצמה, אני מקווה שהיא תהיה ברוגע ולא עקב משהו לא כיף, אלא מה קורה אחר כך, מה בדיוק נהיה, מה קורה עם האנשים שנשארים לאחור. אפילו יותר מפחיד אותי מה יקרה כשההורים שלי ימותו, והאהובים שלי, איך אני אתמודד עם זה. מפחיד אותי, כבר עושה לי דמעות. אני קוראת עכשיו ספר ספר מגניב של סופר ישראלי שאני אסדר את זה ככה בסבבה יותר, שאני מאוד אוהבת. קוראים לו אופיר טושה גפלה. מפחיד אותי למות ואני מעשנת סיגריה. בספר הזה מספרים על עיירה קטנה שכל התושבים שלה יודעים מתי הם ימותו. לא יודעת אם זה טוב או רע, אבל זה מעורר מחשבות. בגלל הספר הזה אני התחלתי לחשוב על זה קצת יותר. ייגמר הספר, לחשוב על משהו אחר. זהו, אז זה הפחד הכי גדול שלי. מה יקרה שאנשים שאהובים עליי כבר לא יהיו פה? עם מי אני אדבר בלילה, שעות? עם מי אני אפגש, עם מי אני אבלה? So, that's it. זה הפחד הכי גדול שלי. אני חושבת כולנו מפחדים מזה. את כולנו זה מטריד. אלוהים סידר למעלה מנגנון הגנה, שגם אם היראה הזאת קורית, הפחד הנוראי הזה תוקף אותך פתאום, אתה חושב עליו לכמה דקות ואחר כך אתה שוכח. אבל הספר הזה בא לי לא טוב. טוב, הוא ספר טוב, אבל בא לי לא טוב. אז זאת השאלה הראשונה, עניתי עליה. יום שבת היום, בישראל יום שבת, Saturday, זה יום מנוחה, לא עובדים, גם לא עובדים ביום שישי. ויש מלא תוכניות. אתמול היה יום מאוד מתיש, והיום הולך להיות יום מתיש. התוכניות שלנו הם כאלה. אני מתארגנת, אני הולכת להתלבש עוד מעט אחרי הקפה, אולי עוד סיגריה. אני יוצאת לכיוון רמת גן, שזאת, למי שלא מכיר, עיר שצמודה לתל אביב, אמא שלי גרה שם, עם בן זוגה לחיים. ההורים שלי התגרשו לפני
5 שנים בערך, אחרי יותר מ-30 שנה ביחד. וכל אחד מהם כבר מצא פרטנר חדש, בניגוד לבת שלהם. והיום אנחנו חוגגים עם כל המשפחה, וככה יום הולדת לאח שלי הקטן. יש לי אח בן הוא בן 21 או 22. נראה לי שהוא בן 21 או 22. 21. בכל מקרה, שנייה, יש לי טלפון. חזרתי. אנחנו חוגגים לו יום הולדת, ואחר כך אנחנו נראה לאן ניקח אותנו היום. יש איזו מסיבה אצל חברים, ויש ים, ונראה מה קורה. זהו, יוצאים החוצה. מיקו מתחיל להשתגע. בכל מקרה, מיקו הגיע אליי לפני פחות משנה, וקצת שינה לי את החיים. רגע, אני מנסה להוציא את המפתח. בוא, כנס הביתה. מיק, תמיד עושה לי בעיות. כל הבית שלי ארוז בקופסאות בגללו. תודה באמת. ועכשיו אנחנו יורדים במדרגות, בדרך לתפוס מונית שירות לכיוון רמת גן. לפני שנה בערך הייתה לי קצת יותר משנה. עברתי תאונה עם האופנוע שלי. כמו שאומרים, I had a big motorbike accident. ושברתי את הברך, וזה הרחוב. יום שבת כולם בים. נעקוב אחרי האיש הזה. זה האופנוע שלי, קוראים לו קלוד, אם מישהו רוצה לקנות. וזאת תל אביב ביום שבת בבוקר. זה הירקן שלי, כאן אני קונה ירקות, סגור עכשיו. כאן אני קונה אוכל. רחובות די ריקים, וכולם בים. בכל מקרה, אז עברתי את התאונה והייתי הרבה זמן בבית עם גבס.